כיף להיות מפורסמת. יותר כיף להיות מאוהבת. רבי, כשאת מפורסמת, אוהבים אותך. תלוי מי. מה, זה לא נחמד? זה נחמד, זה... כן, בדרך כלל, בסך הכל, נחמד. זה כמו כאן עכשיו, את יודעת, שכולם פה על איזה משהו, על טריפים, על אקסטה, על סמים, על אני יודעת מה, רע לחברים. הכל נראה נורא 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 יפה, נכון? כולם נורא יפים, כולם יש אור חלק כזה נעים, כולם רוצים לאהוב אחד את השני. ואז יום למחרת קמים והכל נראה נורא. הכל מלוכלך וכולם חוערים ומזעים ומלוכלכים ומסריחים ומתחילות לרוץ לך כל מיני מחשבות אובססיביות כאלה שזה לא אמיתי. זה לא אמיתי. ואת רק רוצה להיכנס למיטה ואת לא רוצה לצאת משם אף פעם. אף פעם. ואז עובר יום ושוכחים. ועוברים יומיים, ואז כבר מחכים לדבר הבא. וזה פחות או יותר ההרגשה של להיות מפורסמת. מבינה מה אני אומרת?